שלום לכולם, ממשיכים עם Design Patterns. אני לא ממשיכים כי כבר היה לנו Design Patterns לפני הרבה מפגשים שבו הצגתי את ה-Design Patterns ועשינו את ה-Design Pattern הראשון של סינגלטון. ועכשיו אנחנו נמשיך עם ה-Design Patterns, אוקיי, ונראה כמה שיותר Design Patterns. זה אתר של Gang of Four. אז אני מזכיר, Design Patterns זה בעצם פתרונות מובנים, יפים ונכונים, שהם כתובים ברמה Object Oriented גבוהה וטובה, והם פותרים הרבה בעיות שהן מאוד נפוצות בתוכנה. אוקיי, יש פה כ-23 Design Patterns, וזה דרך מאוד טובה לפתור בעיות שאנחנו נתקלים בה, ולכן כדאי וחובה על כל אחד להכיר את כל מי שעובד בתוכנה, להכיר את כל ה-Design Patterns, וברגע שהוא נתקל בבעיה שיודע שיש Design Patterns, אפשר לשלוף את הפתרון ו... להשתמש בו. לא חייבים להכיר את כל ה-Design Patterns בפה מבחינת מימוש. צריך להכיר לפחות 3 כדי שיהיה לכם באופן כללי, יהיה לכם ידע. אבל אתם כן צריכים להכיר את כל הרעיונות שלהם. ואז אם יש איזושהי בעיה, לדעת איזה Design Pattern יכול לפתור אותה, ואז לגשת לאינטרנט ולהביא את הפתרון אם לא זוכרים אותו, ולממש אותו. אז אנחנו ראינו Singleton Design Pattern. אוקיי, זה הגנג אוף פור, זה בעצם, ככה זה נקרא, בגלל שזה 4 אנשים שבעצם הם כתבו את הדיזיין פאטרנס האלה, ואני משתמש באתר של דו פקטורי, כי אני פשוט אוהב אותו, הוא כתוב בצורה יפה ונוחה, אבל יש פה עוד הרבה מאוד אתרים שמסכמים את הדיזיין פאטרנס ומראים אותם עם דוגמאות אחרות, אני פשוט אראה אותם דרך פה. יש פה עוד כל מיני כלים שיווקיים, ובואו ניכנס לתוך הפאטרנים עצמם. אוקיי, אז יש אותם ב.NET ויש אותם ב-JavaScript. אוקיי, וה-Design Patterns, תראו, יש פה קצת הסבר, ועל ה-Gang of Four, עם ה-23 Design Patterns, ויש את ה-Creational, Structural ו-Behavioral. אוקיי, אנחנו ראינו את Singleton, מתי שאנחנו רוצים שיהיה לנו רק אינסטנס אחד לאיזושהי מחלקה, ולכן אנחנו משתמשים בטכניקות שיש פה, שבו יש לי, לדוגמה, קונסטרקטור שהוא בפרייבט, אפשר להסתכל כאן. או protected, וכל העניינים שדיברנו אז אני ממליץ למי שלא זוכר לראות את ההרצאה היא, אני אשאיר שם לינק, ואנחנו ממשיכים לדיזיין פאטרן הבא, שנקרא factory. אוקיי, factory נמצא כאן, factory method. אוקיי, יש גם abstract factory, ואנחנו נתחיל מ-factory method. אוקיי, עכשיו אני אסתכל בקטע של ה-JavaScript, כי הקטע של ה-JavaScript הוא באתר הזה, הוא מספר יותר יפה על ה-Design Pattern עצמו, לעומת זאת ב-.NET, משום מה, ברגע שאתם בוחרים פה, הוא לא מספר כל כך הרבה על הפאטרן הזה, אוקיי, הוא יותר מסביר ב-UML איך זה נראה, לעומת זאת ב-JavaScript יותר מסביר פה, שבאופן כללי, ה-factory method זה ברגע שאני רוצה לייצר איזשהו אובייקט, אוקיי? ובמקום לקרוא לקונסטרקטור שלו, אני פשוט קורא לאיזושהי פונקציה שהיא מייצרת לי את אותו אובייקט. כלומר, יש לי פה מישהו שמייצר אובייקט, ואני יכול לקרוא לפונקציות שונות שייצרו את אותו האובייקט. אוקיי? יש כל מיני אפשרויות איך לממש את זה. כלומר, יכול להיות לי, כמו בדוגמה שמראים פה, אתם רואים שיש לי פה, יש לי פה שתי מוצרים, מוצר A ומוצר B, ויש לי פה factory method. אתם רואים שיש לי פקטור אחד שמייצר את המוצר A, ויש לי עוד פקטורי מסוד שמייצר את המוצר B, ואז בעצם אני כל פעם פונה לפקטורי שייצר עבורי את המוצר. אוקיי, שזה דוגמה שהיא מקרה פרטי, ואני דווקא יותר אוהב להראות דוגמאות של פונקציות שמייצרות אובייקט. אוקיי? ובעצם כל פעם שאתם מגיעים למצב שאתם רוצים לייצר אובייקט בצורה מיוחדת או שונה, אתם רוצים לבחור לייצר אובייקט, אתם מייצרים אותו דרך מחלקה אחרת, זה אומר שאתם משתמשים בדיזיין פאטרן של פקטורי. אז אני אפתח פה את הוויז'ואל סטודיו, נתחיל פרויקט חדש, נקרא לו פקטורי מסוד, קונסול אפליקיישן. אוקיי, אני אביא את הקוד מוכן כדי לחסוך זמן, שאני אוכל רק לדבר על הקוד עצמו ולא לכתוב אותו. אוקיי, אז בואו נתחיל בדוגמה ראשונה, סיירתי פה את ה-UML, ואני אתחיל להראות את הקוד. אז ככה, יש לי פה איזשהו פרויקט, שבו יש לי שתי סוגים של מחלקות, יש לי מחלקה של מכונית, יש מחלקה של אופנוע. אוקיי, שתי מיוחשים עם מחלקה אבסטרקטית שנקראת vehicle, רכב, והרעיון הוא שאני אשתמש פה בפקטורים, מכיוון שאני רוצה לייצר איזשהו כלי רכב.
אוקיי, עכשיו אני לא אשתמש בדוגמה כמו בגנגופור, שבה יש שני פקטורים, אחד שמייצר קר ואחד מוטוסייקל, כי שוב, פקטורי אפשר לעשות אותו בהרבה מאוד דרכים. אבל הרעיון הוא שאני לא אקרא בעצמי לבנאי של ניו מוטוסייקל או ניו קר, אלא אני אקרא לאיזשהו מחלקה שנקראת פקטורי, לפונקציה בתוך המחלקה הזאת, שהיא תייצר עבורי את הרכב. אוקיי, עכשיו במקרה הזה איזה רכב היא תייצר, אני לא יודע. ולמה אני לא יודע? מכיוון שפה, בכוונה רציתי לבחור איזושהי דוגמה שבה אני פונה למחלקה של הפקטורי ונותן לה מידע, ועל סמך המידע הזה היא מחליטה אם לייצר לי כלי רכב כזה או כזה. כדי ששתי אני אוכל להחזיר אובייקט מהטייפ של קאר או ממוטוסייקל, כמובן שאני אחזיר אובייקט מטייפ וייקל, מכיוון שאני צריך אובייקט ששני יכול להיות שתי האופציות האלה, או מכונית או אופנוע. אוקיי? אז אם לדוגמה תראו אם זה הוייקל, חייכת ליורשים שלו, אתם רואים יש קר ויש פה מוטוסייקל. עכשיו, אפשר לראות שהמידע שנמצא בתוך וייקל, שזה המידע שמשותף לשניהם, זה בעצם לדוגמה המודל, צילינדרים במנוע, צבע ומספר גלגלים. אוקיי, זה המידע שמשותף גם לאופנוע וגם למכונית, ואם אני אלך פה לדוגמה למכונית, אז אפשר לראות שלמכולית הדוגמה יש מחמם להגה, סתם שיהיה עוד משהו שאין לאופנוע, ולאופנוע גם יש לו הנדברייקס, אוקיי? מעצור יד שאין ברכב. אוקיי, אז זה כאילו ההבדל בין שתי המחלקות בפועל. עכשיו, איפה בא זה ידי ביטוי? אם נסתכל רגע על המחלקה הזאת של הפקטורי, אתם רואים, יש לי פה vehicle factory. זו מחלקה, הרבה פעמים אתם תמצאו שהמחלקה הזאת היא סטטית, כי הרבה פעמים המחלקה של הפקטורי אין לה state. פה לדוגמה אתם רואים, יש לה, אין לה state, אז פה זה הרבה יותר הגיוני לייצר פה מחלקה שהיא סטטית, וגם הפונקציה הזאת תהיה סטטית. אוקיי? כי בדרך כלל באובג'קט, אם יש לי מחלקה שאין לה מידע בתוכה ואין לה יורשים, אז הרבה פעמים הגיוני שהיא תהיה סטטית, כמו המחלקת פקטורי הזאת. עכשיו, הפקטורי, יש פה את הפקטורי מסוד, שזה הפונקציה create vehicle. הפונקציה של הפקטורי מסוד לא בהכרח תמיד יהיה לה את המילה create, ולא בהכרח תמיד יתראו את המילה פקטורי. לפעמים גם זה יכול להיות פונקציה רגילה, כמו דוגמה פונקציה של לוגין, שמחזירה לך user, אובייקט של user כלשהו, מאיזשהו טייפ, גם היא סוג של פקטורי מסוד. אוקיי? כלומר, כל פונקציה שמייצרת אובייקט. תראו שכאן לדוגמה, אני מקבל מידע על אותו כלי רכב שרוצים לייצר אותו, ואני מייצר את הכלי רכב בהתאם למידע שקיבלתי, אבל הפונקציה של הפקטורי היא זאת שמחליטה האם לייצר אופנוע או האם לייצר מכונית. איך היא מחליטה את זה? היא מסתכלת כמה גלגלים שלחו לי כפרמטר. תראו שולחים כפרמטרים את המידע לטובת היצירה של הרכב, וכאן יוצא ש... אם שלחו לי שרוצים רכב עם שתי גלגלים, אז הפקטורי מייצר אופנוע. ואם שלחו לי בקשה לייצר כלי רכב עם ארבע גלגלים, אז הוא מייצר מכונית. כלומר, הלוגיקה, הבחירה של איזה אובייקט לייצר, נעשית באמצעות הפקטורי. אוקיי, נשלח מספר אחר של גלגלים, אז הוא שולח אקספשן שמספר גלגלים לא חוקי. אוקיי, ואיך זה נקרא, איך המיין נראה שקורה לפונקציות האלה? אוקיי, עכשיו לא צריך אותו כבר כי הוא סטטי, אז אני אתקן פה את הקוד. ויש לנו פה vehicle factory. great vehicle. אוקיי, עכשיו מה שקורה כאן לדוגמה זה קולטים מספר גלגלים מהמשתמש וקוראים לפקטורי מסוד, שולחים למידע לכלי רכב שרוצים לייצר ואת מספר הגלגלים שהמשתמש נתן, כלומר לא יודעים מראש איזה כלי רכב התוכנית הזאת תייצר. אוקיי, וזו הסיבה שזה פקטורי. ואחרי זה, אחרי שמייצרים את הכלי רכב ושים אותו באובייקט מסוג וייקל, זוכרים כי זה יכול להיות או קר או מוטוסייקל, ואחרי זה לדוגמה שולחים את האובייקט שיצרנו להדפסה, מדפיסים את מספר הגלגלים שלו וקולטים עוד ועוד מספרי גלגלים ומייצרים כלי רכב. אוקיי, אז זו דוגמה פשוטה לפקטורי, שבה אני מייצר אובייקט. אז שוב, לסיכום, היצירה של האובייקט, שמים לב שאני לא קורא פה לניו מוטוסייקל או ניו קאר, אלא אני קורא לפונקציה, והפונקציה מחזירה לי בחזרה, ה-return value של הפונקציה הזאת זה vehicle. כלומר, זה פונקציה שמייצרת אובייקטים, ולכן זה factory method. אוקיי? והיא מייצרת אובייקט מטייפ vehicle, ולכן אני סופג אותו פה בחזרה כטייפ של vehicle. והפונקציה בפנים מחליטה לפי הלוגיקה שלה איזה מהכלי רכב לייצר, והיא מחזירה אובייקט חדש שהיא בעצרה יצרה אותו, והוא חוזר לי בחזרה לברוקרם.
אוקיי, הדיזיין פאטרן הבא שאני רוצה להראות, דיזיין פאטרן שנקרא קומפוזיט, אוקיי, שהוא בעצם מייצג לי מבנה נתונים, מבנה שמזכיר עץ, ובואו נפתח את הקומפוזיט, אוקיי, והמבנה נתונים הזה הוא בעצם רוצה להראות שיש לנו כל מיני רכיבים, יש לנו רכיב שיכול להכיל בבטן רכיב שהוא סוג של קונטיינר שיכול להכיל עוד רכיבים בבטן, או שיכול להכיל רכיב שהוא עלה שבעצם לא יכולים להיות לו עוד רכיבים בבטן, עוד ילדים. אוקיי, עכשיו כל רכיב שהוא קונטיינר או קומפוזיט יכול להכיל רכיב אפס או יותר רכיבים, כלומר יכול להיות גם קומפוזיט שהוא ריק, אוקיי, אבל יכול להיות קומפוזיט שמלא בעוד רכיבים, והצבעה היא כלפי מטה, אין פה אפליה מעגלית וכולי, ואם הרכיב הזה אתם רואים יכול להיות ריק או שהוא מכיל עליה, אז עליה זה לא יכול להכיל עוד רכיבים. עכשיו אחד הרעיונות בלהחזיק את המבנה הנתונים הזה, זה שהרבה פעמים לדוגמה רוצים לעשות איזושהי פעולה מנקודה מסוימת בעץ כלפי מטה, אז בעצם יש לי פונקציונליות שאני יכול להפעיל על מקום מסוים בעץ, הוא פשוט יפעיל אותה על עצמו ועל כל היורשים שלו, ואז הוא אחרי זה, דוגמה הייתי מפעיל את זה על השורש, הוא מפעיל את זה על עצמו על שני יורשיו, ואחרי זה גם זה היה מפעיל את זה על עצמו ועל שתי יורשיו, ואחרי זה גם זה על עצמו וכן הלאה עד שהם מגיעים לקרקעית העץ. כלומר אתם תמיד יכולים להפעיל איזושהי פעולה מנקודה מסוימת עד לקרקעית העץ. זה יכול להיות לדוגמה, דוגמה של תוכנת ציור, שיש לכם כל מיני רכיבים, יש לכם דוגמה משולשים ועיגולים, שבעצם לא יכולים להכיל עוד רכיבים, אבל יש לכם עוד רכיבים שהם כמו משטחי ציור, שבתוך המשטחים האלה אתם יכולים לשים עוד רכיבים. עכשיו, אם לדוגמה אני צובע איזשהו משטח ציור באיזשהו, ממלא אותו באיזשהו צבע, או עושה אותו תלת ממדי, אז אני רוצה שהוא יהפך להיות תלת ממדי, וכל מה שהוא מכיל בבטן, גם יהפך להיות תלת מימדי. עוד דוגמה שיכולה להיות זה דוגמה פשוטה של פייל סיסטם. בואו נפתח לדוגמה את איזושהי ספרייה בשם תם. אתם רואים, יכול להיות לי פה קבצים, שקובץ זה בעצם ליף, שזו דוגמה מאוד פופולרית לקומפוזיט. יכול להיות לי פה עלים, כל אחד מאלה זה עלה, ויכול להיות לי גם ספרייה שבעצם מכילה בבטן עוד קבצים. אתם רואים שכל קובץ זה עלה. ואם פה היה לי עוד ספרייה, הספרייה הזאת יכלה להכיל עוד קבצים. אתם רואים, אז בעצם כל קובץ הוא עלה וכל ספרייה הוא קונטיינר. עכשיו, אם אתם רוצים לשונה להפוך, לדוגמה, להפוך את כל הספרייה ל-read only, או למחוק אותה, אז למחוק אותה ואת כל היורשים. תרצו להפוך אותה ל-read only, או לדוגמה, אפילו לעשות לזיפ, לא יודע, רוצים לשנות אותה נגיד ל-read only, אוקיי, או ל-hidden, אז הוא יהפוך את כל, את הספרייה הזאת ל-hidden או ל-read only, ואת כל היורשים שלה גם. ולכן זה יכול להיות עוד דוגמה מאוד טובה לשימוש בקומפוזיט. כלומר, אם נתקלתם במצב שאתם צריכים לייצר מבנה נתונים שכל רכיב יכול להכיל רכיבים אחרים או שלא בהחלטה גורפת, ואתם רוצים לבצע פעולה מנקודה מסוימת בעץ ועד לקרקעית, אז כנראה שקומפוזיט זה דיזיין פאטרן שיכול בהחלט לעזור לכם. אוקיי, אז בואו נראה איך זה נראה בקוד, אז בואו נייצר פרויקט של קומפוזיט. ושוב אני אביא את הקוד מוכן. אוקיי, אז בואו נסתכל על הדיזיין פאטרן של קומפוזיט, וכמו שאתם אומרים יש לנו קומפוננט. קומפוננט זה רכיב, זה רכיב שיכול, זה אבסטרקטי כמובן, אפשר לראות כאן את המימוש. אוקיי, זה איזשהו מחלקה אבסטרקטית, שבדוגמה הזאת עשיתי שלכל רכיב יש לו שם, אוקיי, והרכיב הזה יכול להיות או עלה, או קונטיינר שמכיל רכיבים אחרים. עכשיו, מכיוון, אתם רואים את הסימן הזה של היעלום, אומר שהרכיב הזה יכול להכיל גם רכיב מהסוג הזה. ולמה זה ככה? כי אם הוא קונטיינר, אז הוא יכיל בבטן ילדים, נכון? כל אחד מהילדים שהוא מכיל עשוי להיות או עלה או קומפוזיט. כלומר, הוא מכיל איזשהו ליסט של ילדים, אוקיי? שהם יהיו כאילו בתוך הבטן שלו, וכל אחד מהם זה בעצם ליסט של קומפוננט. אוקיי? כי כל ילד עשוי להיות או קונטיינר בעצמו או ליף. אוקיי? ולכן המחלקה של הקומפוננט, אתם רואים שיש לה דוגמה, אני עשיתי שיש לה שם, אבל זה מימוש לצורך הדוגמה, כן? לא חייב להיות שיהיה לה נם. אבל כל קומפוננט יכול להיות לו הוספה של ילד, הסרה של ילד מהרשימה, להביא את כל רשימת הילדים,
לצייר, שזה בעצם מקביל לאופרשן פה, כי אני רציתי להראות קומפוזיט במובן של תוכנית ציור, אוקיי, מה שדיברנו קודם, ויש לי פונקציה שגט נאם שמחזירה את אותו נאם כי הוא פרוטקטד. אוקיי, עכשיו, למה אני בכל זאת עושה כאן add child ו-remove child? הרי זה אומר שזה יגיע בירושה גם לליף, והרי לליף לא יהיה add child ו-remove child. אז זה אחד, אפשר להגיד, החיסרון בפאטרן הזה, שאני לא שם את הרשימה הזאת רק בקומפוזיט, מכיוון שאני רוצה להיות object oriented טהור. אני לא רוצה להתחיל לעשות casting. אוקיי, עכשיו איך אני אדע אם יכולים להיות לו ילדים או לא יכולים להיות לו ילדים? אני פשוט אסתכל ב-get child. אם ה-get child שלו יהיה null, אז אני אבין שזה leaf. אוקיי, אם הוא לא יהיה null, אני אבין שזה קומפוזיט. אבל תראו בהמשך שאני אני גם את זה לא אצטרך לעשות, עד שאני אגיע לקטע הרקורסיבי. אוקיי, וזה הסיבה שהקומפוננט נראה ככה, מחלקה אבסטרקטית. אוקיי, בבנאי שולחים לו שם, כל הפונקציות האלה שהוספה של ילד, עשרה והדפסה, זה חלק מהדברים האלה ששניהם ירשו אותם, ורק הוא ישתמש בהם. דרור זה בעצם הפעולה שאני רוצה לעשות, שאני רוצה להראות אותה, אתם זוכרים, מנקודה מסוימת בעץ, עליו ועל כל הילדים שלו, ולכן זה בעצם האופרשן שאנחנו רואים פה, שזה הדרור. אוקיי, עכשיו בואו נסתכל רגע על קומפוזיט. אוקיי, קומפוזיט זה הקונטיינר. אם נסתכל רגע על הקונטיינר, מה יש אצל הקונטיינר? דבר ראשון, בבנאי הוא קורא לאבא כמובן, בייס נאם, חובה לעשות את זה ככה. עכשיו, יש לו רשימה של צ'יילד, של ילדים, שמה זאת היא פרייבט. תשימו לב שאת הרשימה אני מחזיק רק בקומפוזיט, מכיוון שהרשימה הזאת זה משהו שיש רק לקומפוזיט ואין לליף, וזה לא חייבים לשים באבא. אוקיי? מה אני עושה ב-Add Child? אני מוסיף רשומה. כלומר, ברגע שירצו להוסיף רשומה לקומפוזיט, ישלחו לי פה את הקומפוננט, שמים לב זה קומפוננט, כי זה יכול להיות או leaf או קומפוזיט, ישלחו לי לפונקציה של ה-Add, ואז אני אוסיף אותה כאן ל-Child. אם ירצו להחזיר את כל רשימת הילדים, אז בעצם יחזירו פה את הרשימה הזאת, וזה בסדר. Remove child, רוצים להסיר אייטם מהרשימה, שולחים קומפוננט, כי האייטם שרוצים להסיר עשוי להיות או leaf או קומפוזיט, ואז בעצם אני מסיר אותו מהרשימה. מה draw עושה? ופה זה הקטע קצת יותר מסובך. אתם יודעים מה, את הדרור אני אשאיר לאחר כך. בואו קודם כל נסיים רק להבין באופן רוחבי את כל העץ. בואו נסתכל רגע על הליף. הליף זה, הוא נמצא כאן. הליף יורש מקומפוננט. תשימו לב שכמובן שאין לו ליסט של צ'יילד כמו שיש לקומפוזיט, מכיוון שלליף אין ילדים. אוקיי? זה בעצם עלה. מה יקרה אם מישהו ינסה להוסיף עלה לליף? יוסיף לו child, יגידו לו not supported exception, יש exception כזה ב-C-Sharp שנקרא not supported, כלומר הפונקציה הזאת לא נתמכת עבור המחלקה leaf של add child, מכיוון שזה עלה ואין לו ילדים. אם מי שיעשה get child, אני אחזיר לו null. אוקיי, וככה אני יודע שזה בעצם עלה וזה לא קומפוזיט. אוקיי, יכלתי גם לעשות את זה עם אינם, אבל ככה זה יותר יפה. תשימו לב שבקומפוזיט, אם אין לו ילדים, תחזור רשימה עם אפס אייטם, אם לא יחזור נל. אבל בליף יחזור רשימה שהיא נל. Remove child, עוד הפעם, not supported operation, ו-draw, עוד שנייה לדבר עליו. אוקיי, אז זה המבנה של העץ. אז עוד פעם, קומפוננט זה בעצם האבא. כל הפונקציות האלה, המחלקה אבסטרקטית, גם המימוש שלהם אבסטרקטית, כמובן שהקומפוזיט והליף ממשים אחרת, ואני לא רוצה לתת מימוש דיפולטי. ויש לו עוד שתי ילדים, יש לו את הקומפוזיט, שזה קונטיינר שיכול להכיל עוד ילדים, כל ילד הוא קומפוננט בעצמו, מכיוון שיכול להיות או ליף או קונטיינר, קומפוזיט. אוקיי, פה אני עושה את המימוש של הרשימה, ופה אני ממש את דרור, ובתוך ליף, על כולם אני זרוק אקספשן, חוץ מעל הפונקציה שעושה get child, ואז אני מחזיר רשימה ריקה. אוקיי, אז ככה אני בעצם יכול לבנות את העץ, נכון? אז בוא נגיד שבניתי את העץ, ועכשיו אני רוצה להתחיל לעשות את פונקציה draw. כלומר, אני רוצה לדוגמה לצייר מרכיב מסוים בעץ, אותו, את עצמו, ואת כל יורשיו עד שאני אגיע לקרקעית העץ. אוקיי? עכשיו, אם אני לדוגמה אגיד לו לצייר leaf, אז אין לו ילדים לצייר, כלומר, הוא רק יצייר את עצמו, נכון? ויסיים את העבודה. אם אני אגיד לקומפוזיט לצייר, אני צריך שהוא יצייר את עצמו, ואחרי זה יעבור על כל רשימת הילדים שלו, יצייר כל אייטם, או יותר נכון יפעיל את פונקציה draw עבור כל אייטם, וכל אייטם שהוא קומפוזיט, גם הוא יצייר את עצמו, וגם הוא יעבור על כל רשימת הילדים שלו. אוקיי, אז איך זה ממומש? בואו נסתכל על המקרה הקל, לדוגמה שזה leaf, אם מפעילים לו את draw, אז מה שהדraw עושה, הוא פשוט מדפיס את השם שלו.
אוקיי, ככה אני בעצם מדפיס אותו. אני פה עושה איזשהו טריק של ספייסים, כי אני רוצה שכאשר אני מדפיס את העץ, אני רוצה שכל אייטם שנמצא כבן של מישהו, אני רוצה שיזוז טיפה ימינה בהדפסה. אוקיי, ואז אני אראה בקו ישר את כל הקונטיינרים, ואני אראה את כל הליפים, גם בקו ישר את כל מי שהם אחים, וכל מי שלא, אני אראה אותם בתזוזה ימינה. ולכן אני שולח פה ספייס לצורך ההדפסה. שוב, זה סתם איזשהו טריק כדי שההדפסה תראה יותר יפה. אין פה משהו מתוחכם או משהו שקשור לפאטרן הזה. אוקיי? זה סתם לצורך ההדפסה. וזה ההדפסה של ליף. אני פשוט מדפיס מספר הרווחים ששלחו לי כדי לדעת כמה לזוז ימינה. ואני מדפיסו את השם של אותו אובייקט שאני בא לצייר. קומפוזיט זה קצת יותר מסובך איך שהוא מצייר. שוב פעם יש לי פה את רווחים, אז דבר שאני מדפיס את השם של עצמי, נכון? גם לקומפוזיט יש שם. ואחרי זה אני פשוט עובר אייטם אייטם לרשימת הילדים. כל ילד עשוי להיות, הוא קומפוננט, הוא עשוי להיות או ליף או קומפוזיט. וכל ילד שאני פוגש בו בפוריץ' אני פשוט שולח אותו להדפסה. עכשיו איך אני גורם לכך שאם אני מדפיס ילד של מישהו, אני אראה אותו יותר ימינה מהאבא, אני פשוט כאן שולח עוד כמה רווחים. אוקיי? לתוך ספייס תמיד ייכנסו רווחים. אוקיי? זה מחוזת שמכילה רווחים. כל פעם שאני קורא לבן להדפסה, אני פשוט מוסיף עוד רווחים לאותו בן, ואז זה זז ימינה. אוקיי? עכשיו, איך המבנה הנתונים הזה נראה? אז שימו לב מה שאני עושה, אני עושה כזה דבר. הרוט בעצם תמיד אמור להיות קומפוננט, קומפוזיט. שימו לב שיש פה פולימורפיזם, אני על כולם מצביע בתור קומפוננט, בגלל שאני אף פעם לא משתמש בתכונה מיוחדת של קומפוזיט או של ליף. אני משתמש רק בתכונות הרגילות, כמו אד צ'יילד או דרור וכו'. ולכן אני מסתכל על הרוט, למרות שיצרתי אותו כקומפוזיט, אני מסתכל עליו בעיניים של קומפוננט, שזה בסדר, זו התנהגות אובג'קט אוריינטית נכונה, כיוון שאני לא רוצה להשתמש ביכולות קומפוזיט של אותו אייטם. אוקיי, אבל יכלנו באותה מידה גם לעשות ככה, וזה גם היה עובד. אוקיי, או לעשות ככה, וזה גם היה עובד. קצת פחות יפה, קצת פחות object oriented, אבל אם אתם צריכים משהו ספציפי של ליף, אז כנראה שעדיף שתעשו ככה, כך כי כמובן שבתור קומפוננט לא תוכלו להשתמש בשום דבר שקשור ישירות לליף. אבל הפאטרן הזה לא עושים את זה גם ככה, אז זה בסדר. אוקיי, אז יאללה, אנחנו מייצרים את הרוט, ופה בסך הכל מייצרים את המשטח ציור, תחשבו שאנחנו מייצרים את הרכיב הזה. עכשיו אני מייצר סירקל, שזה עלה, אני בעצם מייצר עיגול בתוך המשטח ציור שלי, והסירקל שלי הוא ליף. אפשר להסתכל על זה כמו הרכיב הזה. אתם רואים? לכן אני מצייר את הליף. איך אני אומר לקומפוננט, אתה מכיל את הליף? אני עושה add child. אוקיי? אני אומר לאותו root add child. את מי אני רוצה להוסיף? את circle אחד. ולכן הוא מתווסף כבן שלו. עכשיו פה, בניגוד לעץ, אני גם מוסיף עוד מישהו שנקרא rectangle x, וגם הוא הבן של root. כלומר, יש לרוט שתי ילדים. עכשיו אני מייצר קונטיינר, כאילו את הקומפוזיט הזה. הקונטיינר הזה אני מייצר שתי בנים, אוקיי, שתי סירקלים, ואני מוסיף אותם לאותו קונטיינר. אחרי זה אני לוקח את הקונטיינר שיצרתי, ואני מוסיף אותו כבן של לרוט. אוקיי, על ידי את צ'יילד, ואז אני גם, יש לי לרוט הזה עוד, עוד קונטיינר שהוא מכיל. ואחרי זה אני מייצר פה עוד קונטיינר, ואני שם את הקונטיינר הזה כבן של, גם כבן של רוט. כלומר, לרוט יש שתי קונטיינרים, הקונטיינר הזה יש גם ילדים משלו, ולקונטיינר הזה יש גם ילדים משלו. אוקיי, בוא נראה איך זה נראה בהרצה. אוקיי, ואתה רואה שמה שיפה פה זה שזה זז ימינה בזכות הרווחים האלה שנתנו, ולכן אתה רואה בקנבס רוט זה השורש, יש לו בן שהוא סירקל אחד, רקטנגל איקס זה גם בן שלו, קונטיינר אחד זה גם בן שלו, קונטיינר שתי ילדים סירקל אחד, סירקל שתיים, ולקונטיינר אוף טריינגל יש שתי ילדים שהם שתי טריינגלים. אוקיי, ורגע שתשימו לב איך אני מדפיס את כל העץ, אני בסך הכל קורא להדפסה של רוט. אוקיי, עכשיו מה שיפה ברוט, שמכיוון שהוא קומפוזיט, הוא עובר על כל הילדים שלו, ואז הוא שולח כל אחד מהם להדפסה. הוא שולח את קונטיינר אחד להדפסה, קונטיינר אחד גם שלח את שתי הילדים שלו להדפסה, וככה הוא בעצם מדפיס עד קרקעית העץ. באותה מידה, אם הייתי אומר לו כאן, תדפיס גם את... הייתי אומר לו, תדפיס את קונטיינר אחד נגיד, אז הנה, אתם רואים, הוא יכול גם להדפיס רק את קונטיינר אחד, בעצם מדפיס מפה עד לקרקעית העץ. אוקיי, וככה, כמו בפולדר, בפייל סיסטם, אתם יכולים לקחת נקודה מסוימת, לעשות פעולה ממנה ועד לקרקעית העץ.
אוקיי, ועכשיו לצורך הדוגמה, גם ציירתי את זה, רק כדי שתראו איך זה נראה מבחינת ה... אם זה היה גרפי, אתם רואים שהערוץ זה הקנבס רוט, יש לו סירקל אחד, רקטנגל אחד, והוא מכיל קונטיינר אחד, קונטיינר וקונטיינר אוף טריינגלס, ואתם רואים שסירקל 2, טוב, סירקל 1 וסירקל 2, קיצרתי את זה, עשיתי C1 וC2, וטריינגל 1, טריינגל 2, T1 וT2. אוקיי, ולכן שאני מדפיס הכל, אני רואה הכל בצורה של עץ, ואני מדפיס רק את קונטיינר 2, אני בעצם, שקונטיינר 2, שזה הקונטיינר אוף טריינגלס, אני בעצם רואה את השלישייה הזאת. אוקיי? אוקיי, הנושא הבא שאני רוצה לדבר עליו זה נושא שנקרא רקורסיה, והנושא הזה מתקשר לדיזיין פאטרן הזה, מכיוון שאת ההדפסה הזאת, תכף תראו שאני יכול גם לבצע בצורה רקורסיבית. אוקיי, אז אני רוצה רגע להסביר מה זה רקורסיה, כי זה נושא מאוד חשוב שחוזר בהרבה מקומות וגם שאלות מעניינות שיש עליו. אז פה יש פה ב-Geeks for Geeks, זה דוגמה הסבר, מה זה רקורסיה. רקורסיה זה בעצם פונקציה שקורית לעצמה. עכשיו, למה זה כל כך נוח לי לפעמים שפונקציה קורית לעצמה? כי הרבה פעמים, זה כמו באינדוקציה למי שמכיר, יותר קל לי לפתור את הבעיה בממדים יותר קטנים. וברגע שיש לי את הפתרון של הבעיה בממדים יותר קטנים, אז יותר קל לי לפתור אותו, לדוגמה, אני רוצה לעשות פקטוריאל עצרת, אני מזכיר, לדוגמה, העצרת של 5, 1 כפול 2 כפול 3 כפול 4 כפול 5, אז איך אני חשבת בצורה רקורסיבית? אז דוגמה, קיבלתי N, עכשיו מאוד חשוב לשים לב לתנאי העצירה. אם אין לכם תנאי עצירה בפונקציה רקורסיבית, אתם פשוט תקבלו stack overflow, אני תכף יראה את זה, כי הפונקציה הזאת לעולם לא תעצור, כי יש ככה שזו פונקציה שקורית לעצמה. אם זה לא אין תנאי עצירה, היא פשוט תקרא לעצמה אינסוף פעמים, ואז אנחנו נקבל stack overflow, כי כל פעם שאתם קוראים לפונקציה, הוא בעצם פותח stack frame חדש. אוקיי, עכשיו, איך לדוגמה אני פותר עצרת? אני פשוט אומר ככה, אני דוגמה ביקר שאתה עצרת של 5, אז בוא תביא לי את העצרת של 4. אוקיי, כלומר, אני לא יודע מה העצרת של 4, אבל היה מאוד קל לי אם היה לי ביד את העצרת של 4. למה? כי פשוט הייתי עושה 5 כפול העצרת של 4, וסיימתי את הבעיה. אוקיי? ותשימו לב שזה כל מה שצריך לעשות כדי לפתור עצרת. לא צריך להתחיל לעשות שדות בשם עצרת, תתחיל לעשות אינדקס שרץ מ-1 עד n וכו'. עכשיו מה שיקרה זה שהפונקציה הזאת תקרא לפקטוריאל של 4, אז פה ייכנס 4, התנאי הצירה לא מתקיים, ולכן הוא יגיד לו, אוקיי, אתה רוצה עצרת של 4, אז בוא תגיד לי את כמה זה 4 כפול עצרת של 3. ואז בעצם הוא יגיע לעצרת של 3, תגיד לי כמה זה 3 כפול עצרת של 2, ברגע שהוא יגיע ל-2, יגיד לו כמה זה עצרת של 2, זה בעצם, עצרת של 2 זה 2 כפול עצרת של 1. ואז הוא יגיע לכאן, ו-n שווה 1, ולכן n כאן שווה ל-1, הוא יגיע ל-1. ואז הוא יחזור אחורה לעצרת של 2, שבה זה היה 2 כפול עצרת של 1, שזה 1, והתשובה היא 2. ואז יחזור אחורה ל-3, 3 כפול 2 זה 6, יחזור אחורה ל-4, 4 כפול 6, 24, ואחרי זה יחזור ל-5, 5 כפול 24 זה 120. אוקיי? וככה בעצם אפשר לפתור בעיות בצורה רקורסיבית לפונקציות שקורות לעצמם. אותו דבר, אני אראה את זה לדוגמה עכשיו על פיבונאצ'י, אז אני אצר פה פרויקט חדש, אצר ויז'ואל סטודיו חדש עם פיבונאצ'י. אוקיי, אז בואו נצר פה קונסול אפליקיישן. נקרא לזה פיבונאצ'י. עכשיו בואו תראו איזה קל זה לפתור פיבונאצ'י בעצרת. אז אני מזכיר, פיבונאצ'י זה... רגע, בואו נעשה קודם את הפונקציה של פיבונאצ'י, שיגידו לפה איזה מספר אני רוצה בו פיבונאצ'י. עכשיו אני מזכיר, פיבונאצ'י זה פונקציה, זה בעצם 1, 1, 2, 3, נכון? זה בעצם קצב גידול של שפנים, אם אני לא טועה. אוקיי, 19 ו-30. סליחה, זה 13, 21, וזה 34, וכן הלאה. אוקיי, כלומר, אני בעצם צריך, עכשיו בוא נגיד שאני רוצה שיחזיר לי את הפיבונאצ'י של 6. אוקיי? כלומר, אמור להחזיר לי את 1, 2, 3, 4, 5, 6. עכשיו, אם הייתי עושה את זה בפונקציה רגילה, שוב פעם הייתי צריך לעשות A ו-B ולהגדיר C, שהוא שווה A ועוד B, להתחיל לעשות אינדקסים של ערוץ עד שאני מגיע לאותו X ששלחו לי וכו'. ותראו כמה קל זה לפתור את זה ברקורסיה. אני פשוט אומר ככה, אם אתה רוצה פיבונאצ'י עבור האייטם ה-X שלי, נכון? אתה רוצה אותו X, אין בעיה. אז אני בעצם, תביא לי את הפיבונאצ'י שחישבת עבור X פחות 1, ותוסיף לי את הפיבונאצ'י שחישבת עבור x פחות 2, נכון?
וזהו. כלומר, אם לדוגמה אני עומד פה, ה-34 זה זה ועוד זה. נכון, כל מקום שתבחרו כאן זה בעצם שתי איברים שנמצאים לפניו. וזהו, אני לא צריך לשבור את הראש עכשיו עם אינדקסים. עכשיו, איך הוא מחשב את הפיבונאצ'י, שהוא, לדוגמה, הוא נמצא כאן, אז יגיד לו, תביא לי את זה ואת זה, ואחר כך מכאן הוא יגיד לו את זה ואת זה, עד שהוא יגיע לכאן. ברגע שהוא ניגש לאייטם במקום הראשון או במקום השני, אני יודע את המספר שלו, לכן אני לא רוצה לשלוח אותו פה אחורה, לכן חייבים פה תנאי עצירה. אוקיי, דרך אגב, אם מריצים את זה, בלי לעשות תנאי עצירה, אז מה שקורה זה שאני מקבל סטאק אוברפלו, ראיתם? Stack Overflow Exception. עכשיו, למה אני אקבל פה Stack Overflow והוא לא אומר לי שהזיכרון מסתיים? מכיוון שכל פעם שסרד רץ, אם אתם זוכרים בשיעורים של המולטי-סרדד, תמיד אמרנו שהוא מקצה לו איזשהו Stack Frame, שבתוך ה-Stack Frame הוא בעצם כותב את הפונקציה שהוא נכנס אליהם. אוקיי, אתם זוכרים שאמרנו שסרד רץ בקונסול אפליקיישן, אז הוא מייצר לו בעצם איזשהו מחסנית, נכון? וכאן בהתחלה הוא שם את הפונקציה הראשונה שהוא רץ בה. אוקיי, זה ה-Stack שאותו שבו הוא רץ, ובהתחלה הוא מכניס לבפנים את פונקציית main, נכון? תמיד זה main, זו הסיבה שכאן הפונקציה הזאת נקראת main, וכל הפרמטרים שאתם כותבים נכנסים כאן, כלומר אם כאן יש לכם איזשהו x, אז הוא נכנס כאן לתוך הסטאק פריים הזה, לכן שהוא חוזר אחורה לפונקציה, הוא זוכר את כל השדות וכו' וכו'. כאשר אני קורא לפונקציה פיבונאצ'י, הוא בעצם קורא פה לפונקציה פיבונאצ'י, הוא שולח לה בהתחלה את המספר 6, אוקיי, מה הפיבונאצ'י עושה? קורא את הפועל פונקציה פיבונאצ'י, לכן הוא נכנס עם עוד סטאק פריים פה של פיבונאצ'י. אוקיי, ופה הוא נכנס ל-5, ואחרי זה הוא נכנס לעוד פונקציה של פיבונאצ'י, ופה הוא נכנס ל-4. ו-3, 2, 1, 0, וממשיך במינוסים, נכון? עד שבאיזשהו שלב פשוט אין יותר מקום בסטאק, כלומר, המקום הזה נגמר, שמגיע לכמה מיליארדים, ואין יותר מקום בזיכרון להחזיק את זה, כי הסטאק פרים האלה זה מקום שהוא לא כזה זול, ולכן, וכמובן שהוא נגמר מתישהו. באיזשהו שלב, המחסנית, הסטאק הזה, שבו הוא מנהל את הפונקציות, בעצם גולש החוצה, כי כבר אין יותר מקום להחזיק אותו בתוך הסטאק, וזו הסיבה שאתם רואים כאן, סטאק אוברפלו. אוקיי, אז להבין שמדובר פה בסטאק אוברפלו ולא ב-out of memory. לפעמים אוהבים לשאול את השאלה הזאת, האם זה יביא ל-out of memory או לסטאק אוברפלו, וזה לא, זה לא out of memory, כי הסטאק וההיפ זה שתי מקומות זיכרון שונים. אוקיי, לכן חשוב כמובן לעשות תנאי עצירה, כדי שהמחסנית פשוט לא תגלוש החוצה. אז איך אני עושה תנאי עצירה? בעצם כשאני מגיע לאייטם במקום הראשון, אוקיי, זה הרי אינדקס של אייטמים, בואו נעצור אותו כאן. זה המקום, האינדקס של המקום, הפיבונאצ'י מקום הראשון, זה המקום השני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני, תשיעי וכו'. אוקיי, אז לכן, ברגע שאתה מנסה למשוך פיבונאצ'י במקום השני או הראשון, תחזיר את המספר 1. לכן פה אפשר להגיד לו, if x שווה 2, או ש-x שווה 1, אז בעצם תחזיר לי 1, נכון? כשכחו שפה אני רוצה את הפיבונאצ'י באינדקס ה-X-י. וזהו, עכשיו אני ארצה להדפיס את הפיבונאצ'י במקום השישי, והנה קיבלתי 8, שזה בדיוק כמו מקום השישי, והכל עבד כמו שרציתי. אוקיי, עכשיו, משהו מסוים שחשוב להבין ברקורסיה, שהרבה פעמים רקורסיה גוזלת משאבים, ומבחינת ביצועים יכולה להיות בעייתית, במיוחד במקרים של פיבונאצ'י. כי מה שקורה פה, שתשימו לב שאני מחשב פיבונאצ'י לכל אחד מהאיברים. כלומר, ברגע שאני רוצה לחשב 34, אני רוצה לחשב פיבונאצ'י על 21, אני חשב את כל הרשימה עבור 21 ואת כל הרשימה עבור 13, כלומר, לא משתמש בידע קודם שיש לי. אוקיי, ובואו נוכיח לרגע כמה הפיבונאצ'י הרקורסיבי הוא בעייתי, במיוחד אם אני אקח מספרים יותר גדולים. אוקיי, אז עשיתי פה שינוי קטן, דבר שאני הגדרתי פה איזשהו קאונטר סטטי ונתתי לו ערך 0, ועכשיו אמרתי לו, כל פעם שאתה נכנס לתוך פונקציית פיבונאצ'י, בוא תגדיל את עצמך ב-1. אוקיי, וככה אני אספור כמה פעמים פיבונאצ'י חושב במהלך החישוב הפיבונאצ'י. אוקיי, עכשיו, פה אני לקחתי את הפתרון של פיבונאצ'י לא רקורסיבי, שבו אני פשוט משתמש באינדקסים, כמו שעשינו בקורסים בהתחלה.
ושמתי פה A1 ו-B1, ואני רץ עד הסוף. עכשיו שימו לב שפה, אם לדוגמה אני רוצה לחשב פעולות שבמקום 6, אני בוודאות רץ מ-1 עד 6, כלומר אני 6 פעמים מבצע את הלולה, כלומר אין לי מה לספור פה כמה פעמים הלולה בוצעה, כי אני יודע כמה פעמים בוצעה, היא בוצעה בגודל של הפיבונאצ'י. אבל אם תסתכלו כאן, אני לא כל כך יודע, כי זה מוביל אותי לעץ אפשרויות שלם משל עצמו, וגם זה. והעץ הזה, תכף תראו שהוא מאוד מאוד מסתבך. אוקיי, בואו לדוגמה נדפיס פיבונאצ'י 6 רקורסיבי, ופה נדפיס פיבונאצ'י 6 לא רקורסיבי. אוקיי, ובואו רגע נדפיס כמה פעולות, תראו כמה פעולות היה עבור... בואו נעשה פה אינט, המספר שאני רוצה להגיע אליו, נגיד פה אני עושה פיבונאצ'י עבור 6, אז בואו נעשה פה פיבונאצ'י של 6, בואו נעשה פיבונאצ'י של 6, ופה בואו נדפיס פה רקורסיב טיימס, ופה נדפיס את הקאונטר. אוקיי, עכשיו בואו תראו לדוגמה עבור 6 אייטמים, אתם רואים ש-15 פעמים הוא עבר על הרשימה, לעומת הפיבונאצ'י הלא רקורסיבי, שבו אני יודע שהוא בעצם עבר, אפשר להגיד לו פה non-recursive took number, בגלל שאני יודע שהוא רץ בלולה מ-1 עד המספר, ולכן בוודאות זה המספר שלקח לו, אפשר להוריד את זה. אוקיי, רקורסיבי לקח 15 לעומת הוא של 6. עכשיו בואו נגדיל קצת את המספרים, בואו נעשה לדוגמה פה 10, ואתם רואים שזה 109 לעומת 10 איטרציות, אוקיי? ובואו ניקח פה 15, ועכשיו זה כבר מתחיל להיות 1200 מול 15, אוקיי? לא יודעת כמה גודל הוא יסחוב, ופה זה כבר 13,000 פעמים מול 20 פעמים. אוקיי, אז פה אתם יכולים לראות כבר איך זה מתחיל להשתגע מבחינת ביצועים, ותחשבו שאתם מריצים תוכנה שאמור לרוץ מהר, אז אתם רואים שפיבונאצ'י זה לא דבר טוב שכדאי להריץ אותו ברקורסיה. עכשיו, צריך לשים לב, אם אני נמצא בתוכנה שאני לא, אין לי בעיה של ביצועים, אני לא חייב שזה ירוץ מהר, אוקיי, זה לא איזושהי אפליקציה קלינית או אפליקציה של real time באינטרנט שכל שנייה חשובה לי, אז אולי אין בעיה, אני מעדיף לכתוב את זה ככה בשלוש שורות ולסיים את זה מהר, וגם ככה עוד כמה שניות בשרת לא ישנה כלום, לעומת הדבר הארוך והמגושם הזה, אוקיי? אז צריך לעשות עבדה, זה לא שתמיד מה שלוקח יותר זמן, זה בכך הדבר הרע לעשות, אוקיי? הרבה פעמים הדבר הזה, הזמן פיתוח שלו מאוד קצר, הדבר הזה יכול להיות כמה שבועות פיתוח, נגיד, סתם אני אומר, אם זה משהו מאוד מאוד מורכב. ולכן לא צריך מיד להיבהל ולהגיד ללכת ללא רקורסיבי, וגם לא תמיד, צריך, לא תמיד הרקורסיבי הוא כל כך יותר איטי מהלא רקורסיבי, אוקיי? פה זה פשוט מקרה פרטי. אני רק אני אומר שצריך להיות מודע לזה, לזה שעשוי להיות היבט של ביצועים, ואם אתם נמצאים כותבים תוכנה שיש לה חשיבות מאוד גדולה לביצועים, אז תמדדו את הביצועים, ואז תראו אם אתם יכולים להשתמש ברקורסיבי או לא ברקורסיבי. אוקיי, ונחזור לענייננו, נחזור לקומפוזיט. עכשיו, איך הקומפוזיט פועל ברקורסיה? באותו רעיון, אני מייצר פונקציה שמציירת אייטם, אוקיי? והפונקציה הזאת יקראו לדרור, כלומר, ברגע שאני אצייר אייטם, אני אצייר את כל אחד מהבנים שלו, ואם אחד מהבנים שלו הוא קומפוזיט בעצמו, אני אקרא לעצמי, לאותה הפונקציה ברקורסיה. אוקיי, וזה בעצם ציור רקורסיבי של קומפוזיט. אז בואו נראה את זה רגע נראה את זה אצלנו פה. אוקיי, אז עכשיו אני לא אקרא לדרור הרגיל, אוקיי, אלא אני אצר פונקציה רקורסיבית שעושה דרור. נעשה פה פונקציה, פונקציה שיקראו לה רקורסיב דרור. אוקיי, ומה היא תקבל? הפונקציה הזאת תמיד תקבל קומפוננט. אוקיי, תקבל איזשהו קומפוננט C. אוקיי, וסטטיק וויד. אוקיי, ואיך היא תצייר? אוקיי, בואו פה גם נעשה פה סטרינג, כדי שזה גם יהיה יפה, שהעץ יודפס יפה. עכשיו, זה עובד פה אותו דבר, כלומר, אני בודק ככה. דבר ראשון, ההדפסה הרקורסיבית, דבר ראשון, אני מדפיס את עצמי, נכון? אז דבר ראשון, אני שולח להדפסה את מספר הרווחים שאני רוצה שלפני ההדפסה, ואני מוסיף את ה-get name
ובעצם אני אדפיס את עצמי. עכשיו, אם מדובר פה ב... אל תשכחו שזה רקורסיבי, זה עומד להיקרה הרבה פעמים, אוקיי? יכול להיות שיגיע, ה-C יכול להיות גם ליף ויכול להיות גם קומפוזיט, לכן אני בעצם צריך לבדוק האם הוא ליף או קומפוזיט. עכשיו, אני לא רוצה לעשות C get type או type O's או לעשות casting, מה שאני אעשה, אתם זוכרים, אמרנו שכל ליף, בעצם אם אני אשאל אותו כמה ילדים יש, תביא את הילדים, הוא יחזיר לי נל, זוכרים? ובקומפוזיט הוא יחזיר לי פה רשימה, ומקסימום זאת תהיה רשימה ריקה, אבל זה לא יהיה נל. אז בעצם יוצא מצב שאם ה-c.getChild שלי יהיה שווה נל, זה אומר שזה ליף. אם זה אומר שזה ליף, בעצם סיימתי את העבודה, אני בעצם עושה ריטרן, וזה התנאי הצירה שלי. אתם זוכרים, כמו בפיבונאצ'י, פה התנאי הצירה שהגעתי לעלה, כי אין לי כבר איך לרדת יותר למטה בעץ מאותו העלה. עכשיו, אם זה לא עלה, אז מה אני צריך לעשות? אני בעצם רץ בלולה על כל אחד מהילדים של צ'יילדס, של מי? של c.getChilds, נכון? ומה אני עושה עם כל אחד מהילדים? אני צריך לשלוח אותו לפונקציה של ההדפסה. אז ופה בעצם בא לידי ביטוי הרקורסיביות. אני שולח להדפסה את Childs, צריך לקרוא לזה Childs, ואני רוצה להוסיף לו כמה רווחים כדי שהוא יזוז קצת ימינה בהדפסה. וזהו, אתם רואים שזה די פשוט. וזה בעצם מחליף את הדרור שממש עשיתי פה. כלומר, אתם יכולים לעשות בקומפוזיט, אתם יכולים לעשות את הפונקציונליות בתוך הקומפוננט והליף, אתם יכולים גם להוציא אותה החוצה ולעשות אותה ברקורסיביות. אוקיי? וכאן, כמו שאתם רואים, נראה שזה אותו זמן של ביצועים, כי הוא לא מסתמך על חישובים קודמים, לכן נראה שזה זה ייקח אותו זמן כמו אם הייתי עושה את זה לא ב... אם הייתי עושה את זה לא ברקורסיה, זה היה כנראה לוקח אותו הזמן. אוקיי, בואו גם נבדוק שזה עובד. נשלח את זה להדפסה של רות. חסר פה ילדים. שכחתי לעשות פה ספייס פלוס. לא הוספתי את מספר רווחים שנתנו לי. והנה עכשיו הוא מדפיס. בדיוק כמו קודם. בדיוק כמו התוכנת ציור שלי. רואים הכל פה... מנגן ביחד. אוקיי, אז זה קומפוזיט רקורסיבי. אז לגבי קומפוזיט, הפאטרן הזה, אז שוב, אם יש לכם אייטם שמחזיק בבטם אייטמים אחרים, אתם בעצם המבנה הזה, ואתם רוצים לעשות פעולות מנקודה מסוימת בעץ ומטה עד לקרקעית העץ, קומפוזיט זה כנראה הפתרון. מייצרים פה שתי מחלקות, מחלקה של ליף, קומפוזיט, שיורשות מאבא אבסטרקטי של קומפוננט, אוקיי, ובעצם רוב הפעולות של הליף הם יהיו באקספשן, והקומפוזיט יכיל את הרשימה של הילדים, וכמובן הפונקציות האלה נבצע אותם. הם נבדלים זה מזה על ידי שפה ה-getChilds הוא ינל, אוקיי, וכאן getChild מקסימום תהיה רשימה ריקה. אוקיי, זה משהו שהוא לא בפאטרן, זה משהו שאני הוספתי, כי הוא נראה לי יותר הגיוני לעשות אותו ככה. הקליינט חץ פשוט אומר שיש מישהו שמשתמש ברשימה הזאת, והוא הקליינט. אין לזה כל כך משמעות. זה, אפשר לחשוב, זה כמו הפרוגרם שלנו, משהו כזה. אוקיי, וזהו, באיזשהו שאתם אתם רוצים לעשות את הדרור, אתם יכולים לעשות אותו בשתי צורות, לעשות את זה אין-האוס, בתוך הרכיב עצמו, או שאתם יכולים להשתמש ברקורסיה ולהדפיס אותו מבחוץ. והפאטרן האחרון שאני רוצה להראות זה state pattern. State pattern זה פאטרן מאוד נחמד, שבעצם בא להחליף לאיזושהי טבלת מצבים מאוד ארוכה בבנייה יפה ונכונה, object oriented של מחלקות. אוקיי, state בעצם אומר שיש לי כמה מצבים שאני יכול להיות בהם, אוקיי, וכל אחד מהמצבים האלה אני עושה את אותה פעולה. אבל ברגע שאני נמצא במצב אחר, אז בעצם הפעולה הזאת מתנהגת אחרת. כלומר, אני בעצם אותה פעולה, אבל היא באה לידי ביטוי בהתנהגויות שונות. הרבה פעמים אוהבים לקרוא לפאטרן הזה פאטרן המעלית, אוקיי? הנה אתם רואים, בכל סטייט אני עושה את הפעולה הנדל בצורה אחרת. לדוגמה, תחשבו שאתם נוסעים במעלית ולחצתם על כפתור פתח דלת. אז אם המעלית, הדלת שלה כבר פתוחה, הפתיחה של הדלת תגרום לכך ש... הדלת תישאר פתוחה. אם הדלת סגורה, הלחיצה הפתיחה של הדלת תגרום לפתיחה של הדלת. ואם המעלית בנסיעה, הלחיצה של הפתיחה של הדלת בתקווה, כן, לא תפתח את הדלת, אלא שום דבר לא יקרה. כלומר, אתם רואים שהפעולה, או כמה פעולות,
אוקיי? כמו פתיחת דלת, סגירת דלת וכו'. כל אחד, הפעולות הן זהות, אבל כל פעם שאני נמצא במצב אחר, ההתנהגות שונה עבור אותם הפעולות, הן מתממשות בצורה אחרת, וזה בעצם היופי פה, שלא נצטרך להתחיל לעבוד עם אינאמים, אפשר לעבוד עם אינאם ולהגיד עם, לעשות כמה סטייטים למעלית, וכל אינאם בעצם לממש אותו אחרת. אבל זה יהיה לי טבלת מצבים if else או switch case מאוד ארוך וקשה לתחזוקה. אבל הרבה יותר אפילו אני אעשה מחלקה שתייצג כל סטייט, ושם אני אכתוב את הפונקציה עצמה, כמו פתיחת דלת, סגירת דלת וכו', ואני ממש אותה אחרת בכל סטייט, ופשוט ישנה סטייט בכל פעם שקורית פעולה. אוקיי, כשכחו שאם לדוגמה לחצתם על פתיחת דלת, כרגע המעלית עברה לסטייט שבה הדלת פתוחה. אוקיי? היא לא נמצאת בסטייט של דלת סגורה, ולכן במצב הזה, אם תחצו עוד הפעם תחת דלת, שום דבר לא יקרה. אבל סגור דלת יחזיר אתכם מהמצב הזה בחזרה למצב הזה. כלומר, כל פעולה גם יש לה את הכוח להחליף סטייט, לגרום לסטייט להשתנות ממצב מסוים למצב אחר, או שיש פעולות שתחשבו שהדלת פתוחה ולחצתם שוב על פתיחת דלת, אתם עדיין נשארים באותו הסטייט. כלומר, לא כל פעולה בהכרח תשנה את הסטייט ותעביר אותו למצב אחר. יש פעולות שכן ויש פעולות שלא, כמובן שגם תלוי בסטייט. אוקיי, אז מה שאני אעשה, אני אביא גם את הקוד כבר מוכן בשביל לחסור זמן. אני אקרא לזה, זה יהיה סטייט פאטרן. אוקיי, ועכשיו לצורך הדוגמה, בוא ניקח, מתג, אוקיי? והקונטקסט, דרך אגב, קונטקסט זה פשוט הפעולה, המקום שבו הפעולות מתרחשות, אוקיי? הלייטסטריק נמצא בקונטקסט הזה, אוקיי? לכן הקונטקסט מכיל, יש לו ממבר מסוג I light state, אוקיי? ממבר מישהו שמממש את ה-light state, ויש לו שתי פונקציות pressed on ו-pressed off, אוקיי? כלומר, כאן יש לי אפשרות ללחוץ על מתג, שכאן pressed on מפעיל אותו, ו-pressed off, יש פה שגיאת כתיב, בעצם מחבא אותו. אוקיי, עכשיו, תסתכלו רגע על המתג. אם המתג דולק, אני יכול להדליק אותו ואני יכול לחבות אותו, נכון? אם המתג מחובה, אני עוד הפעם, יש לי פה שתי פונקציות של להדליק אותו ולחבות אותו, שתי הפונקציות מגיעות מתוך האינטרפייס הזה. גם אם המתג נשבר, יש לי אופציה להדליק אותו ולחבות אותו, או לפחות לנסות להדליק אותו או לנסות לחבות אותו. אוקיי? כלומר, כאן אפשר לראות לידי ביטוי את ה-state pattern, כלומר, יש לי שתי פונקציות בכל סטייט, ובכל סטייט שאני אמצא בו, אני ממש את שתי הפונקציות בצורת אחרות. לדוגמה, אם המתג דולק וניסו להדליק אותו, שום דבר לא קורה. אם המתג דולק וניסו לחבות אותו, אני עכשיו צריך לעבור לסטייט של I am off. אוקיי? אם הוא מחובה ואני לוחץ on, נעביר אותו ל-on. אם הוא מחובה וניסיתי לחבות אותו, אז בשביל שיהיה פה מעניין, עשיתי שאם הוא נשבר. אם נשים לחבות אותו והוא כבר מחובה, אז הוא נשבר, עובר לסטייט של I'm broken. וכאן, אם נשים להדליק אותו, שום דבר לא קורה, אם נשים לחבות אותו, גם שום דבר לא קורה. עכשיו, למה כל פונקציה מחזירה I-light state? מכיוון שכל פונקציה שאתם עושים פה, יש לה פוטנציאל להחליף state ולהעביר אותו למצב אחר. לכן, כל אחד מהפונקציות האלה מחזירה I light state. עכשיו, הקונטקסט, תשימו לב שפרסט און, הפעולה, כי למה הקונטקסט לא מממש את I light state? כי הרי גם לא יש און ואוף, כי לא תמיד זה אחד לאחד. כאן זה במקרה קל, לחיצה על און אומרת למתג, אני מפעיל און, בוא תעשה את האון שלך, אבל זה לא תמיד יהיה ככה, ולכן הקונטקסט לא מממש את אותו אינטרפייס בדרך כלל, אוקיי? עכשיו, תשימו לב שהקונטקסט שמי שאומר לו, תלחץ על האון, הוא פשוט אומר ל-light state, תפעיל את האון שלך. הוא לא יודע בפולימורפיזם מי זה יהיה, וגם לא מעניין אותו. הוא פשוט אומר לו, תפעיל את האון, וזהו סיים. וכל המכונת מצבים, כל ה-if else, מתבטא בעצם בדיאגרמה הזאת שאתם רואים כאן. אוקיי, אז בואו נראה איך זה מופיע בקוד. אז יש לי I-light state, אוקיי, שזה בעצם הפונקציה של להדליק ולחבות את המתג. והיא תבוא לידי ביטוי בשלושת המחלקות האלה. בואו נסתכל איך זה בא לידי ביטוי ב-IM on. אוקיי, אז איך זה בא לידי ביטוי ב-IM on? אם אתה, המתג כרגע דולק, ולחצת על turn off, אתה בעצם רוצה לחבות את המתג. אז אין בעיה, turning off the light, ותשימו לב, אני מחזיר state חדש של IM off. אני מחזיר I light state של IM off, שתכף נראה אותו,
אוקיי? וזה בעצם הסטייט החדש. אבל אם במצב שהמתג דולק, עוד הפעם ניסו להדליק את המתג, אז אני כותב, המתג כבר דולק, ותשימו, אני מחזיר את עצמי, מכיוון שאני נמצא כבר באיימון, אין צורך לייצר איימון חדש. לפעמים גם לסטייט הזה יש הרבה שדות מידע בפנים, אוקיי? ולכן, אני לא רוצה לייצר משהו חדש. הרבה פעמים אתם עוברים בין סטייט לסטייט, ואתם שומעים הרבה מידע, והמידע הזה בעצם נעלם שאתם מחליפים סטייט, לכן אני לא ייצר פה סתם New IMON לדוגמה. אוקיי? זה גם אין בזה כל כך היגיון. אני נשאר באותו הסטייט. מה IMOF עושה? אז אם המתג מחובה ושוב פעם לחצו על האוף, אז אמרתי שבשביל שיהיה לי שלוש מצבים, אני אעשה שהמתג נשבר, ששימו לב מה אני מחזיר, New IM Broken. אם מישהו עושה און, אז הוא בעצם יחליף אותו ממחובה למצב של דולק, ולכן פה אני כותב שאני מדליק את המתג, ופה אני מחזיר אובייקט של I am on. אוקיי? ואחרון של I am broken, אם אתם מנסים לחבות המתג שהוא מחובה, הוא אומר, הוא לא עושה כלום, הוא מחזיר את עצמו, גם אם מנסים להדליק, הוא מחזיר את עצמו, והוא אומר, שבור, אנא לקרוא לטכנאי. אוקיי? אז כלומר, ראיתם איך כל אחד מהסטייטים מממש אחרת את שתי הפונקציות של turn on וturn off. אוקיי? עכשיו, איך הקונטקסט משתמש ב-Light State? הפונקציה של ה-Pressed On שלו, תגיד למבר שלו ש-I-Light State, תפעיל את ה-On שלך. וה-Off, תגיד לו, תפעיל את ה-Off שלך. וזהו, הוא לא יודע מה קורה שם בפנים, וזה גם לא מעניין אותו, וזה היופי בפאטרן הזה. אוקיי, אז בואו נלך רגע לקונטקסט ונראה מה יש בפנים. אז אתם רואים שבבנאי שלו הוא מקבל סטייט התחלתי, הוא מקבל אובייקט מאחד הסטייטים האלה כאשר מייצרים את הקונטקסט, וברגע שמישהו לחץ על האון, הוא פשוט אומר לסטייט שלו, לממבר שלו של הסטייט שהוא קיבל בבנאי, אומר לו, תפעיל לי את הפונקציה און שלך. עכשיו, מכיוון שהטרן און מחזיר ה-Light State, מה שחזר מהטרן און הוא שם אותו בתוך הממבר של הסטייט של עצמו. כלומר, אם יתרחש פה שינוי והסטייט ישתנה לסטייט אחר, אני פה סופג אותו בתוך הזיס נקודה סטייט. ואם לא ישתנה כלום והחזיר את זיס, אז לא קרה כלום והסטייט נשאר באותו מצב. אותו דבר על אוף, תפעיל את האוף שלך, אני לא יודע איזה סטייט אתה, לא מעניין אותי איזה סטייט אתה, תחזיר את האוף, אם ישתנה הסטייט, הוא יסתפק פה לתוך זיס סטייט, בזה הקונטקסט מסיים את העבודה שלו, זה מאוד מאוד נוח ברמה היררכית, שיש לכם את הקונטקסט שמדבר עם הסטייט משין של שאתם מממשים אותו, ואתם פשוט אומרים לו, תעשה את העבודה שלך ותחזיר לי את התוצאה, ואז אם יש איזשהו שינוי שאתם רוצים לעשות, לדוגמה אתם רוצים שאוף פה לא ישבור אותו, או שהוא יספור שלוש פעמים ורק אז ישבור אותו, זה מאוד נוח למצוא איפה זה נמצא. כלומר, אתם אומרים, אוקיי, יש בעיה שכשעושים און למתג והוא בברוקן, אני רוצה לשנות התנהגות. אז מאוד קל לי לבוא כאן לעץ, לחפש את I'm broken, ללכת לפונקציה און שלו, ועכשיו לשנות לוגיקה. מאשר להתחיל לחפש את זה ב-IFS ארוך, או ב-INLAM ארוך וכו'. גם אם אתם רוצים להוסיף פה עוד סטייט, מונטקה, אתם פשוט מוסיפים פה עוד מחלקה. אוקיי? ואת התמרונים לעבור מחלקה למחלקה, יש לכם אותם פה בריטרן. אוקיי? לכן מאוד מאוד נוח להשתמש בסטייט פאטרן. פאטרן מאוד שימושי. עכשיו בואו נראה איך קוראים לזה מתוך הפרוגרם. פרוגרם בתחילה אני מייצר קונטקסט חדש, ואני מתחיל במצב של און. אוקיי? ועכשיו אני אומר לו, אני נלחץ על האון, נלחץ על האון, אוף, אוף, ופה הוא ישבר, ופה הוא כבר ישבור, ולכן שום דבר לא יקרה פה. בואו נריץ אותו בשביל לראות. והנה אתם רואים, already on, למה? כי הוא דולק, ואני פעמיים לוחץ על האון, לכן הוא already on. אחרי זה לחצתי על האוף, הוא מחבא אותו, אחרי זה לחצתי עוד הפעם על האוף, והוא שבר אותו. ולכן פעם בא שחץ על האוף, שום דבר לא יקרה, עוד הפעם on, שום דבר לא יקרה, עד שבסוף התוכנית תסתיים. אוקיי? אז זה ה-state pattern, הוא מאוד שימושי. אפשר לחשוב עליו על עוד הרבה דברים, או אפילו בלוגין, תחשבו של דוגמה, משתמש חדש מגיע לעשות לוגין, הוא בסטייט של משתמש חדש, הוא עשה לוגין, הצליח, הוא עובר לסטייט של משתמש שעבר לוגין בהצלחה, הוא נכשל, נספר לו כמות הלוגינים, הוא משתמש שעבר למצב של ניסיון ללוגין, אבל בכישלון, ופה יש לכם כמה לוגינים, אתם סופרים כמה לוגינים עשיתם, ברגע שהוא עבר שלוש פעמים, הוא עבר למצב חדש, לסטייט של משתמש שניסה לקסר שני פעמים, וכרגע הוא מוקצה לחצי שעה, אסור לנסות להיכנס שוב, הוא נמצא בסטייט הזה ואחרי חצי שעה הוא חוזר בחזרה לאחד הסטייטים הקודמים. כלומר אפשר המון המון מקומות לקחת את הסטייט פאטרן ולהשתמש בו מאוד נוח. אם אתם מזהים איפלס ארוך, מזהים יותר מן האינמים שאתם משתמשים בהם חזרה על קוד, אפשר הרבה פעמים לשקול להשתמש בסטייט פאטרן. אז זהו, אז לסיכום, ראינו פה את הקומפוזיט, ראינו את הסטייט פאטרן, הזכרנו גם את הסינגלטון שראינו אותו לפני כמה הרצאות ואת הגנג אוף פור.
ואת הפקטורים מסוד. אז זהו, תודה.